לחי אומרים, לך לשלום. למת בר מינן אומרים, לך בשלום. למה? מה אומר המהרש"ל זה? אומר המהרש"ל, לך בשלום, בר מינן אומרים למת, למה? לחי אומרים, לך לשלום. למה? מה אומרת? וצריך להגיד, לך לשלום, למה? שהרי יתרו, חותן משה אמר לו, לך לשלום, והלך ונתעלה. דוד המלך אמר לאבשלום בנו, אב, שימו לב, המילה אבשלום, אב, בשלום. הלך לו, לך בשלום, והלך ונתלה. זאת אומרת שהאמירה, יש לה כוח. ודאי. אתה צריך להיזהר גם איך, מה אומרים. מה אתה מוציא מהפה? אבותיי, לך לשלום, אומר המהרש"א, מה ההבדל? לך לשלום, לך בשלום, מה זה עושה? מה המהרש"א, תקשיבו טוב. לך לשלום, לך לשלום, אומרים לחי, למה? לך לשלמות שלך. אתה צריך להמשיך ללכת ולהשלים את עצמך, כי באת לעולם הזה להשלים את עצמך, במידות, בדרך ארץ, בתורה, כל עשייה שלך, כל חסד, כל מצווה, כל תפילה, כל לימוד תורה, זה עוד מדרגה בטיפוס שלך הרוחני להגיע לשלמות שלך. למת אומר המהרש"א בר מינן, אי אפשר כבר להגיד לך לשלום, ילך לשלמות שלו? לך בשלום, לך עם, באותה שלמות שהשגת כבר. זהו, נגמר, אתה גמרת כבר, אתה הולך. אז לך בשלום, באותה שלמות שהשגת. אומרת, לך לשלום זה ללכת לשלמות שלך. רבותיי, אדם נולד בעולם הזה כדי ללכת לשלום, ללכת לשלמות שלו, להשלים את עצמו כל יום במידות, בדרך ארץ, בתורה, ביראת שמיים, באהבת השם, באהבת הבריות, בהתגברות על מידות ועל נקמות כאלה ואחרות, בהתגברות על הפה שלו, על האוזניים שלו ועל העיניים שלו ועל המחשבה שלו ועל חסד. זה אתה הולך לשלמות שלך, בן אדם. אתה תבוא לשמיים ואתה תגיד, וואו, עשיתי את זה. עשיתי את זה.